מזל טוב, יס. שלום לכם חברים וחברות, כאן נועם היוטיובר. מה מזדבזב? נכון, חסמו אותי ל5 שנים מהיוטיוב, אבל מה קורה חברים? אבל אני זה מי שאני ואין מה לעשות. היום אנחנו חוגגים יום הולדת 17 ליס! וואו! שמעו, זה סיפור אמיתי. אני נודר נדרים. בשבוע שפתחו את יס, אני הייתי חייל, וכשקלטתי כמה דברים אני חייב לראות שם דחוף. פשוט לקחתי בערך חודשיים של גימלים, כי מה לעשות? אני פשוט חולה טלוויזיה. זה סיפור אמיתי. היום אני חייל של יס, העובד הכי אהוב ונאמן של החברה הזו. עובד בחדר השידור של יס. אמא שלי אמרה לי שאני לא יכול לראות טלוויזיה כל היום. נכנסתי לאתר של יס למדור הדרושים. ראיתי שהם מחפשים עובד בחדר שידור. Fatality. זאת אומרת, לשבת במקום מול ערוץ אחד של יס ולראות כל פעם סרט או תוכנית אחת, לשבת מול 196 מסכים. מזל טוב. שלא תבינו לא נכון, אני הפכתי את התחביב שלי למקצוע. אבל זה יותר שליחות מתחביב. יש לי כבוד לסרטים וסדרות חברים שלי. כי סרטים וסדרות אחרי הכל הם החברים שלי. יופ. ראיתי שיס לא מתכננים חגיגות מי יודע מה לכבוד היום הולדת. וואלה. יכול להיות שזו אובססיה אישית שלי. What's pop? למזלי, יש לי את הסיסמה לכל חשבונות הפייסבוק של יס, ואני מצטער אם נדחפתי, אבל מזל טוב יס! אז עכשיו זה התור שלכם. תכתבו למטה סיפורים על רגעים יפים שהיו לכם בחיים עם יס, או תאכלו לחמודה הזאת עם מזל טוב. אני הולך לחלק ל3 התשובות הכי יפות ספינרים ממותגים שהכנתי בעצמי. בהמשך אני מבטיח לחזור עם עוד המון מבצעים מטורפים. יש לי פוסטרים, חולצות, כסף במזומן, ואולי אפילו יתנו לי להתחיל לחלק מנויים. אז עד הפעם הבאה, I love you yes, ופליז אל תפטרי אותי בגלל הברכה הזו.